את כל הדברים הטובים שיש בכם, תעצימו את הדברים הטובים שיש בכם, ותעצימו את המעשים הטובים שלכם, את הדברים הטובים שיש בכם. אני אתן לכם דוגמה. תפס אותי פעם בן אדם, אמר לי, אני מרוויח ביום $1,000,000. $1,000,000 אני מרוויח ביום. הוא דיבר איתי, הבת שלי הקטנה עמדה לידי, היא פחדה, היא רעדה מפחד שהוא ילך להרביץ לי. מרוב שהוא היה אלים מילולית, הוא אמר לי, אני מוכן להרוג בן אדם בשביל הכסף. הסתכלתי עליו, שאלתי את עצמי, כמה אני מודה לבורא עולם, אני לא מרוויח $1,000,000 ביום. אבל אני שמח שיש לי לב שאני לא יהרוג זבוב בשביל להרוויח כסף. מה שווה יותר, לב טוב או $1,000,000 ביום? יש אנשים ברחוב שיגיד לך להגיד לך $1,000,000. אני אומר לכם שלב זהב, לב זהב שווה יותר מכל המרצדסים בעולם. ואני אומר לכם את זה בוודאות. אם אתה לא מעריך את זה, אחי יקר שלי, כל מרצדס שתעבור, סוף יצבות לך בלב. שמה תאורה שלי, לא המרצדס עושה אותך. הלב שלך עושה אותך. אם קיבלת מבורא עולם לב טוב, אם קיבלת מהקדוש ברוך הוא לב זהב, לב שאוהב לעשות מעשים טובים, דע לך יהודי יקר, שזה שווה הרבה יותר מכל הכסף שבעולם. כשאתה הולך לישון בלילה, זה לא משנה אם בחשבון הבנק יש לך $1,000,000, $1,000,000,000 או 100 שקל. הלב הטוב שלך הולך לישון איתך בלילה. אתה יודע מה זה הלב הטוב שלך? המחשבות החיוביות שלך, האהבה שלך לבני אדם, הערכה שלך לאנשים אחרים, הטוב שלך עם אשתך. ויש בני אדם שיש להם הרצליה פיתוח, אבל אין להם אישה שאוהבת אותם. אשתו ישנה בחדר אחד והוא ישן בחדר אחר. כשיש לך לב טוב, ואני שואל אתכם אחים יקרים, לכל אלו שהשם זיכה אותם בלב טוב, אתם מעריכים את המתנה שקיבלתם מבורא עולם? את העיניים הטובות שיש לכם? זו הרי מתנה שאין כדוגמתה. זו מתנה אדירה, אח יקר שלי, שיש בך אהבה בלב, שאתה אוהב בני אדם, שאתה מעריך בני אדם, שאתה מחזק בני אדם. יש לך שקל בכיס ואתה נותן אותו לצדקה, שקל אחד. יש לך לב זהב, זה שווה את כל המיליארדים שיש בעולם. אבל זה לא יעזור לאף אחד אם אתה לא יודע להעריך את זה, אחי. יש לך חיוך על השפתיים, אחי. חיוך על השפתיים, ואתה נוסע על אופניים. מה יותר טוב, מכונית מרצדס או אופניים עם חיוך על השפתיים? אל תיתנו לאף אחד לעבוד עליכם, אחים יקרים שלי. מה שיש לך בנשמה, אף אחד לא יכול לקחת לך.